עצם זה שאני חי בכמה עולמות בעת ובעונה אחת, מצד אחד יש לי פה את הילדים בבית, מצד שני יש לי חמורים לטפל בהם, ועיזים, שתי טרסות לבנות, ובינתיים לחשוב על מוצר, להלחין איזה יצירה או שתיים, לכתוב שיר, להכין גם הופעה שאני אשיר שם באיזה שיר, ללמוד את הפולחן האביב של סטרווינסקי, כל העולמות האלה מתערבבים, קל לי מאוד לעבור מאחד לשני, ואפשר גם לעשות את זה על הבמה, אין שום בעיה לקפוץ 300 שנה או 250 ממוזיקה של בטהובן, לקטע שהוא בין זמננו של ג'אז, שבנוי ממש על אותו נושא. במוזיקה הקלאסית הרבה פעמים ההנאה באה מכיוון ההרפתקה, ההפתעה, שאנחנו שומעים קצב ברור, אבל אנחנו לא יודעים מתי משהו יתקוף אותנו על רקע הקצב הזה. למשל, המלחין סטרווינסקי, בפולחן האביב שלו יש שם פרק שזה מין שטיח אחד של קצב מאוד ברור, כזה. ועל השטיח הזה אתה הולך ויש כאלה הפתעות שאתה לא יודע מאיפה זה יבוא לך. זה בעצם דומה בעיניי למתאגרף, שקופץ באופן קבוע, מרגל לרגל, ואתם לא יודעים מתי יבוא האגרוף. בואו רגע ננסה את זה. יש לו קצת זמן לנוח. תודה. אני חושב שכל העניין אצלי ביצירה, המחשבה זה ללכת בין הצפוי לבלתי צפוי. במקום שאתה מגיע לצפוי, שם מתחיל המוות. שם מתחיל המוות של האומנות. טוב שלא קרה בלתי צפוי ושהוא היה שורט אותך. כשאני מסיים קונצרט בערב אחרי כל מחיאות הכפיים, הדבר הראשון שאני רוצה לעשות אחרי שאני סוגר את התזמורת זה לעצום את העיניים ולהתעורר בעורבה של החמורים. אם הייתי יכול פעם לעשות איזו הפקה שתשב על ההר או איזושהי תזמורת ענקית, אבל באמת ענקית של 300 נגנים, והנגנות סימפוניה השנייה של מאלר, ושם מה אנחנו נשמע פה?
איך הם יראו את המנצח? Thank you.